פעמים רבות בחיי האדם שהאדם מגיע למצב של ייאוש מוחלט. נראה הכל סגור, הכל חסום, הכל חשוך, חושך, ענן וערפל. מאין יבוא עזרי? לא נראה שום, אין שום קצה חוט, אין אפילו טיפה של אור בקצה המנהרה. נראה שעבדה תאכלתי מהשם. כאילו הקדוש ברוך הוא לקח אותך וזרק אותך. אמר לך, לך, לא רוצה לראות אותך. זה נכון הרגשה שלך. אבל צריכים לדעת שרבותיי, שבכל צרתם לא צר. הרמ"א כותב בספרו לא צר, כתוב שם לא צר, לא, עם א', לומר שהצרה שלהם מגיעה לפלא העליון. שכל אחד יבין, רבותיי, שהוא איתנו. כשהקדוש ברוך הוא נגלה למשה רבנו בפעם הראשונה, נגלה לו בסנה. סנה זה קוצים. זה באמת נראה לכם נורמלי, הגיוני, ששכינה צריכה להתגלות בתוך קוצים? שכינה צריכה להתגלות בתוך שושנים, בתוך פרחים יפים. למה בקוצים? להראות למשה רבנו, עמו אנוכי בצרה, כביכול גם לי כואב, אני בתוך קוצים. לא טוב לי, כשלא טוב לבנים שלי. רבותיי, זה לא מדובר רק על ציבור, זה מדובר על כל יחיד ויחיד. שיהודי בבעיה, השם בוכה איתך, כביכול. הקדוש ברוך הוא נמצא איתך בבעיה שלך. אבא שמכה את בנו, לאבא כואב. למה הגעתי למצב כזה שאני להכות אותו, אבל אין לי ברירה, אני חייב להעיר אותו, למה אם לא? חוסך שבטו שונא בנו, מחר מחרתיים יוצא לתרבות רעה, הוא יתרסק לי. אז הוא לפעמים מחיב לו בעונש כזה או בעונש אחר, לא משנה. אבא לא סס לעשות את זה, אבל זה אין ברירה. אסתר אסתיר פניי מהם ביום ההוא. והיה לאכול, כך כתוב בכללות, בר מינן, פרשת כי תבוא, ומצאו רעות רבות וצרות. ואז רבותיי האדם מתחיל להתעורר. וכל אחד מאיתנו צריך לדעת, רבותיי, לכל אחד יש את הרגעים הללו. יש בעבודת השם ימי אהבה ויש ימי שנאה. ותדעו לכם, זה יכול להיות גם לאנשים שאתם חושבים שחרדים וצדיקים, לכולם יש ימים של קושי. יש ימים שהאדם יכול ליהנות מהתורה ובא לו ללעוס כל דף וכל פירור של מידע בתורה, ויש ימים שנקראים ימי שנאה, אין לו כוח אפילו לפתוח ספר. הכריכה של הספר שוקלת 40 טון. לפתוח סידור תפילה זה כמו לקרוע שבעה ערכים. וזו עבודה. וזה מלחמה. זה לא משהו שאפשר להעביר אותו ככה, טוב, נו, זה קשה. אבל כשאתה יודע מה עומד מאחור, הכל נהיה הרבה יותר קל. אתם יודעים, אמר פעם אחד מגדולי האדמו"רים, מתי זה נקרא אסתר אסתיר פניי? ושאל מכם שאלה, אומר הרב, תגיד לי, ילד שהוא קטן ואין לו דעת, והאבא מתחבא לו, הוא בוכה, והוא צועק, והוא צורח, והוא משתגע, אבא, אבא. זה ילד קטן. אבל אם הילד קצת יותר מבין, כשאבא מתחבא, הוא מבין, אבא לא איננו, אבא פה, רק הוא מתחבא. אז זה הופך לו לשעשוע. אבא, אני יודע שאתה פה שנייה. אלא, אבא! תפסתי אותך. אומר, דע לך. יהודי שיודע שאין דבר כזה בעולם, לית אתר פנוי מיני, אין מקום שפנוי משכינתו של הקדוש ברוך הוא. בכל מקום הוא נמצא. השוכן איתם בתוך טומאותם, גם אדם שהוא בתוך טומאה, השם איתו. אתה יהודי. אין לכם מושג מה זה יהודי, רבותיי, אין לכם מושג, גם לי אין מושג. אני אומר לכם, כאילו אני מוציא עצמי מן הכלל חלילה. אין לנו מושג מה זה. תקשיבו טוב מה אומר בעל התניא. רבותיי, מלאך השם צבאות, בעל התניא. רבי שניאור זלמן מלאדי אומר, דע לך שאין לך מושג מה זה יהודי. אם מתכנסים 10 יהודים במקום אחד, אתם יודעים שעשרה יהודים נקראים עדה. עדה זה 10, אין השראת שכינה פחות מ10, ואי אפשר לומר לא קדיש, לא קדושה, לא ברכו, לא שום דבר, בלי זה. תארו לעצמכם שיהיו 9 יהודים, רבותיי. אפשר להגיד קדיש?
כן או לא? בטח שלא. רואים בתשע האלה זה יהיה רבי שמעון בר יוחאי, רבי מאיר בעל הנס, רבי יהודה בן בבא, רבי יהודה בן תימא, רבי חנניה בן הקשיא, רבי חנינא בן תרדיון. משה רבנו ואהרון ואברהם אבינו, אפשר להגיד קדיש? גם לא. היו פה תשע כאלה רבותיי, ונכנס יהודים חרבת, כולו מחלוע, בגדים שלו קרועים, הפרצוף שלו נראה מעוך, אף תפוח אדמה, האוזניים שלו כמו לפת, והוא נכנס פנימה. רבי חנניה בן הקשיא אומר, הצעה כזה שחוזר קודם, זה ישראל וירא רבה להם תורה, מצוות ש... מה אתם משתגעתם? מה הלך כאן? תראה מי נמצא פה. זה, הוא הכניס את השכינה. אושרי אותו אדם שזוכה להיות עשירי קודש נכנס, לא, זה לא טוב. שכנו חכים, מה אתה מחכה? תהיה ראשון, מעשר הראשונים. גם הוא עשירי. אבל יש עניין, אבל עשירי, מעלתו גדולה, אוהב את השכינה. וצריך, כתוב בהלכה שצריך מאוד להיזהר גם, שמי שיוצא מבית הכנסת, אם נשארו עשרה, תיזהר לא לצאת, כי אתה מוציא את השכינה. שים לב, ראית עשר, אל תצא. תפוס אח ספר, חכה, אל תגיד להם, שלא הוא ירגיש, אתה נותן לי להוציא את השכינה. אל תוציא אותה. רבותיי, אומר בעל התניא, תקשיבו טוב. במקום שהתקבצו עשרה יהודים, רבותיי, תחזיקו את הכיסאות. והם יושבים שם, אפילו עדיין לא התפללו, אין כוח למלאך, יהיה גדול ככל שיהיה להיכנס בתוכה, מתוך גודל השראת שכינה שבתוכה. אתם הקשבתם למה אמרתי? מבין על הרעיון. יש מישהו מאיתנו, רבותיי, מבין מה השראת שכינה שבכל יהודי? אני רוצה לומר לכם. יהודי עכשיו, בר מינן, שלא יבוא ולא יהיה, לא יהודי, ערבי. אבל, לצורך העניין, יהודי שנפטר, אם הבן שלו, או אח שלו, שבעה קרובים, יש לאדם שבעה קרובים, אביו אמו, בנו ביתו, כן? אחיו אחותו ואשתו, או אישה זה בעלה, שבע קרובים, שעליהם האדם מצווה בר מינה להתאבל, לא מתאבלים לא על סבא ולא על סבתא, לא שבים שבעה, ודאי שהאדם, שעניין, יש פה ראשונים שאמרו שגם עליהם צריך, להלכה זה לא. ודאי. אדם צריך לעשות קריאה שאבא שלו נפטר בר מינן, או אחיו או אחותו, צריך לקרוא שלא יבוא ולא יהיה. לברך ברוך דיין האמת. זה רק לשבעה קרובים. נכון או לא נכון? נכון, אבל לא מדויק לגמרי. יש מצב רבותיי שאדם צריך לקרוא את הבגד שלו אפילו בן אדם שלא מכיר אותו בכלל. אדם שרואה יהודי שלא מכיר אותו, לא יודע מי הוא, בשעת יציאת נשמה, חייב לעשות קריאה. והרי זה דומה, שולחן ערוך, יורה דעה, הלכות אבלות, מרן כותב, והרי זה דומה לרואה לספר תורה שנשרף. מה? מה ספר תורה? דחיל רסק, זה ספר תורה, זה אפילו לא ספר טלפונים. תסתכל עליו. זה יהודי? קריאה. רק כתוב בהלכה, הביא מרן הרב עובדיה, שהיום בימינו לא עושים את זה. למה? כי אדם שבר מינה, הולך להיפטר מן העולם, כשהנשמה יוצאת, זה הצער הכי גדול. זה צער גדול ונורא. הפרידה של הנשמה מהגוף. ויש עניין גדול שיהיו ליד הנפטר בשעת יציאת נשמה, למה אז הוא פחות סובל, הוא פחות מפחד, הוא יותר רגוע. וכתוב בהלכה שאם אדם נמצא בחדר, ורוב יציאת נשמה צריך לקרוא את הבגד. עכשיו, הוא לא רוצה לקרוא את הבגד, מה לי ולא? בוא הנה, הבגד הזה עלה לי 300 שקל. אז הוא יצא החוצה, וישאיר אותו למות לבן. והוא יסבול. אומר הרב עובדיה, לכן היום אל תקרא את הבגד, זה יקרה שיהיה לידו בשעה שהוא, בשעת יציאת נשמה בר מינן. אני מצטער שאני מדבר על הדברים האלה, כן? האמת שאני אגיד לכם, אנחנו נבלים לשמוע על מתים, אבל רבנו אליהו מבילנה, הגאון מבילנה כותב, בספרו אבן שלמה, שכל מי שלא זוכר כל יום את יום מותו, למה לא חיים? שמה צריך לחיות? אתה לא זוכר שמתים, אז למה אתה חי? כשאתה זוכר שמתים, אתה יכול למלא את החיים שלך באמת בתוכם. אתה לא זוכר שמתים, אז למה אתה חי? צדיקים כל יום זוכרים את יום מותם. כל הזמן מזכירים לעצמם, ובזה הם מתמלאים ביראת שמיים ובמלמלים את חייהם בתורה. אני השבוע הייתי באיזה אזכרה, ביקשו ממני לבוא לדבר, שבעה. באתי לשם, ואני רואה אנשים רובם מבוגרים. יהיה איזה 20-30 איש, אוהל כזה, גשם זלעפות בחוץ. אני רואה מבוגרים יושבים מקורבלים במעילים שלהם, ואני מדבר והם מסתכלים עליי,
כאילו נפלתי מהירח, אבל אתה קולט שהם מבינים מה אתה אומר. כמעט בכיתי, אני אומר לכם את האמת, כמעט בכיתי. תעצמי רבונו של עולם, יהודים, תראה לכם נראה, בגיל 60, 65, 70, 55. בואי נה, אתה במרוץ במעוף לכיוון החול. חברים, מרוץ. האדם רץ לכיוון הסוף. אני מסתכל עליו, בואי נה, מה הוא עושה בחיים שלו, האיש הזה, מסכן הזה? הוא בקושי מכיר את הקדוש ברוך הוא, הוא לא יודע מה זה שבת, הוא לא יודע מה זה תפילין, הוא לא יודע מה זה חג, במובן האמיתי של חג. סוכות, חנוכה, אין משמעות, אין תוכן. הוא לא יודע מה זה לימוד תורה, מה הוא עושה עם החיים שלו כל היום? בא הביתה, הולך, חוזר, משחק, מעביר את הזמן. בואי נראה, איזה מסכן, איזה עני. לא, הוא לא עני, יש לו מלא כסף, הוא עני. אין עני אלא בדעת. אבל אתה אדם שאין לו תורה זה עני. ודעת אלוהים תמצא. דעת רבותיי זה לא לדעת מדעי הרוח ולהיות חולי רוח. זה לא. רבותיי, דעת זה דעת אלוהים תמצא, זה למצוא את השם. ואני מסתכל עליהם ואני בוכה. ואני אומר, ריבונו של עולם, תראה, זה כמו אדם שאתה רואה אותו הומלס יושן ברחוב על ספסל, אולי בלילה הזה הוא ימות מהיפותרמיה, שהגוף שלו יהיה יותר מדי קר והוא ימות. הוא הולך עם בגדים קרועים ובלויים ומהורים, ריחון עודף, מסכן, מי יודע מתי יתקלח. מסכן, לא יודע מה לאכול, אוכל שעריות לפעמים מהפח, לפעמים פה אוסף כמה פחיות שיהיה לו כמה גרושים ומוכר אותם. והאיש הזה, רבותיי, זה כמו עכבר שסוחב על שקים של זהב ודולרים. מחכה לו במשרד הפנים מסמך שהוא צריך לחתום עליו, מסמך שהוא צריך לחתום עליו, מסמך ירושה של 50 מיליון דולר, והוא שוכב על ספסל. מה אתה אומר, שורף לך הלב או לא? איזה משוגע, לך תן חתימה. אתה חוזר הביתה עם צי של וולבו, צי של מרצדסים, אתה מקבל וילה מפה ועד אחר כך, יש לך כסף לאכול ולשתות ולישון ולעזור לאחרים, ואתה יושן לי על ספסל. מה זה קשור למה שדיברתי? פשוט, רבותיי, ותן חלקנו בתורתך. התורה ציווה לנו ראשי מורשה, אל תקרא מורשה אלא מאורסה. תורה זה הרוסה שלנו, ויש אומרים מאורסה מלשון ירושה. רבותיי, האדם הזה מתהלך בעולם הזה כמו מת, אין לו תורה, אין לו תורה, אבל יש לו תורה, היא מחכה לו. הוא לא הולך לקחת אותה. הוא חי כמו מת, בזמן שיכול להיות מיליארדר. זה לא כואב, תגידו לי אתם. האם זה לא שורף, תגידו לי אתם. אני חוזר לעניין שלנו. אדם יכול להתהלך בעולם הזה בהרגשה של כאילו שכוח, שכוח, כן, הקדוש ברוך הוא שכח ממנו, אחים יקרים, אבל אין דבר כזה. אין מציאות כזאת, תדע לך, בכל צרתם לא צר. בכל צרתם לא צר, מה שאתה עובר, תדע לך, הקדוש ברוך הוא איתך. איתך אני, להצילך נאום השם. זה יכול להיראות כחושך ענן וערפל. אבל אתה צריך להאמין. אתה אף פעם לא לבד. יהודי אף פעם לא נמצא לבד. זה לא משנה מה, איך, כמה ולמה. השם נמצא בכל מקום. והוא מצפה לנו לתפילה שלנו, לשיחה, שתדבר איתו, שתספר לו, שתפרט לפניו מה עובר עליך. אבא רוצה קשר עם הבן שלו. אבל היום ישראל נמצאו בשיבוד מצרים נורא והיום. חושך. חושך. זה היה נראה כאילו השם זרק אותם. מה אנשים עברו בשואה? זה היה נראה כאילו חלילה השם עזב את הארץ. האם אכן כן? היו צדיקים בשואה שיעידו שבחיים שלהם לא הרגישו קרבת אלוקים כמו באותם שעות שהיה להם שם. האדמו"ר מפיאסצנה עליו השלום, שהיה בשואה וגידל דור של ילדים. ילדים, הוא היה רבה של ילדים. אדמו"ר של ילדים, הוא אמר, אני רוצה חסידים, רק ילדים.
אני לא צריך אנשים גדולים. היו באים גדולים לקבל אצלו להיות חסידים שלו. אומר לו, לכו, לכו. אתם כבר גדלתם עקום, אני רוצה מגיל קטן. תלמידים שלו, ילדים, הריות היו. מה הם עברו בשואה? איזה מכתבים הוא השאיר לתלמידים, לילדים? איזה הריות הם היו? איזה גילוי שכינה הם הרגישו? אי אפשר לתפוס את זה בשכל בכלל. לא שאני לא אומר שזה קשה, זה קשה מנסור, זה מטורף, זה צריך להיות ממש הריות ים לעבור את זה. אבל רבותיי, צריכים לדעת שמי שיודע לנצל רגעים כאלה של חושך, זה הימים הכי גדולים שלו בחיים שלו. כי ישב בחושך, אז השם אור לי. הגמרא אומרת, דוד המלך הולך לשבחו. דוד המלך הולך לשבחו, כי נפלתי, קמתי. כי ישב בחושך, השם אור לי. אם לא נפלתי, לא קמתי. מה נתן לי לקום ולהתרומם? הנפילה. זה מה שנקרא ירידה לצורך עלייה. איך אמר שמה? לטובתי נשברה רגל פרתי. היה לו פרה יחידה מסכן, הוא הולך איתה, חורש איתה, זה הפרה יחידה, זה המקור פרנסה שהשם נתן לו. בום, נשברה לה הרגל. הלך לחיים, הלך לחיים. הוא מזיז את המחרשה הצידה כדי לפנות, והוא רואה שלמה נשברה הרגל, כי זה נתקע, מחרשה במשהו, מרים, והוא מוצא שם אוצר של קורח. תיבה מלאה זהובים, מיליונים. קח את הפרה, קח את אמא שלה גם. אתה יודע מה יש לי פה? אני יכול לקנות את כל ניקרגואה עם הפרות שיש בפנים. אתה מבין על מה אני מדבר? לטובתי נשברה רגל פרתי. מה אתה מבין מהחיים שלך? עם ישראל ירדו למצרים? יצאו ברכוש גדול. עשו כמצודה, כמצולה שאין בדגים, כמצודה שאין בדגן. יונה נחפה בכסף ועברות האביר הקרק חרוץ. מצרים, קומת תונף, שיא העבודה זרה והלכלוך. עם ישראל יורדים שם לתקן ניצוצות של אדם הראשון. מצולה כשאין בדגן, מצודה שאין בדגים, לא ישירו שם כלום. כל מה שאדם הראשון קלקל, תקנו במצרים. אתם מבינים על מה מדובר? כל דבר יש לו גלגול וסיבוב. אתה לא מבין למה, אבל לא סתם שלחו אותך לפה. אדם לפעמים נוסע עם האוטו שלו, מה שמו, הווייז הזה, אני אומר לך. איפה הביאו אותי? ווייז הביאו אותך? השם לקח אותך לפה. ואללה, זה ווייז זה? איך הביאו אותי לפקק? פתאום אתה עומד. זה לא נוסעים פגוש פגוש. אנו פעם עצרנו באמצע הדרך, נסענו לשיעור, שיהיה בריא, הבן שלי רבי שמואל, נסעתי איתו לשיעור, איפה זה היה? בחיפה? ימים היו ימי חודש אלול. חודש הרחמים והסליחות. ממש רחמים היה. חזרנו, הגענו באמצע הדרך, רבותיי, לא נוסעים בפגוש פגוש. כולם עומדים, והשתבח שמו לעד וקדושה משלישים. יצאנו מהאוטו, עומדים בחוץ, אמרנו, יאללה, בוא נארגן, כולם יצאו במכוניות, בוא נארגן סליחות באמצע הכביש. אתם לא מאמינים, הכל התנועה לא זזה. אתם מבינים מה שקורה? אומרים המקובלים, שמעתי פעם מהרב מוצפיה שמשמע אותו, שאדם הקדוש ברוך הוא מוביל אותו לפעמים לדרכים, הוא רואה פתאום נתקע ופקע, קטן לך, פה יש לך מה לתקן, הביאו אותך לפה, כי פה אתה פגמת פעם, פה אין לך מה לעשות. הוא אומר, יגיד, אנא בכוח גדולת ימיניך, אתה תיר צרורה, עד הסוף, כמה וכמה פעמים, ועל ידי זה, הוא אומר, אתה תראה, שפתאום מתחיל להשתחרר. המקום הזה יש לך פה מה לעשות, לא סתם באת לפה. הגמרא, מי שישים לב בגמרא, יש לשון של רבי יונתן ורבי יוחנן, אבו שקלה ואזלה באורחה. שקלה ואזלה. אני, כשאני מדבר, כשאני קורא ארמית, אני מבין אותה כמו שאני מבין עברית. זה כמו שמישהו קורא באנגלית. אני בשבילי, ארמית זה כמו שפתם. כשאתה אומר את המילים, אתה שקלה ואזלה. מי שמביש פירוש מילולי שקלה זה לקחו. אזלה זה הלכו. בלשון הגמרא, שקלה ואזלה הלכו. תגיד, אזלה. שקלה ואזלה. אומר הבן איש חי עליו השלום, רבי יוסף חיים, ריש גלותא דבבל, תקשיבו טוב, זכותי הגן על כל ישראל. אומר רבי יוסף חיים מבבל, תקשיבו טוב, אחים יקרים, שקלה ואזלה הולכים ולוקחים ניצוצות קדושה מהדרך. כל מה שאתה עובר, דע לך, יש לך מה לעשות פה. לא סתם הגעת לפה.
יש לך מה לתקן, נשמה שלי, לא סתם עברת פה. מהשם מצעדי גבר קוננו, סתם הגעת. עם ישראל סתם נפלו במצרים, פתאום עפו. פעד ביצוב יוסף הגיע למצרים, פתאום נהיה מלך. פתאום, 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 פתאום. אנשים קוראים מגילת אסתר, אפשר להגיד ככה. וואלה, בפוקס היה ככה. ובפוקס בדיוק המלך פתח את ספר הזיכרונות, ובפוקס בדיוק המן עמד בחצר, ופתאום. אתם יודעים שבאמת מי שיסתכל על האורך של הזמן שמגילת אסתר התפרסה, אנחנו קוראים את זה ברגע, זה היה על משך שנים. להדביק את כל זה ולראות את זה אחרי זה בתוך מגילה, אתה רואה את זה, אבל מי שהיה שם בתוך תקופה, יכול לא לשים לב. הלו, מי שירצה לראות את השם, ומשחרי ימצאוני, אומר דוד המלך בתהילים. מי שמחפש אותי, ימצא אותי. מחפש, אתה תמצא. מי שרוצה למצוא את הקדוש ברוך הוא, ימצא אותו. ומי שרוצה לסגור את העיניים, גם הוא יכול. הקדוש ברוך הוא לא עזב את עם ישראל אף פעם, גם לא בשואה. אם היה עוזב אותנו, היינו מתים, לא נשאר מעם ישראל כלום. רבותיי, לא היה שום סיכוי בעולם, אם זה אין אלוקים, חלילה בעולם ששומר עלינו. אין סיכוי אחד בעולם, רבותיי, שהנבלה הזה ימח שמו ויאבד זכרו, שחקו עצמותיו בקבר, אותו היטלר ימח שמו, השד הזה, שלא היה גומר את העבודה. אתם יודעים, רבותיי, אתם ראיתם איך הנאצים היו נראים? רבותיי, זה מכונה. אנשים כמו רובוטים. הם היה להם משמעת מפחידה. זה רובוטים. לא אכפת לו למות, לא אכפת לו מכלום. זה כמו כמה שהידים שראיתם בחיים שלהם, רבותיי, אין מכונת מלחמה כמו הנאצים. אין דברים כאלה. הם היו פשוט הולכים ומרסקים. רוסיה, איפה שהם באו, הם ריצקו. לא נשאר כלום. כלום לא נשאר. איך הם לא פירקו, רבותיי, הם פירקו את רוסיה, הם הלכו, הם רק הצליחו. איך את העם הזה לא ריסקו? איך אנחנו פה? תגידו לי אתם. איזה ניסים השם עשה? הם היו בדרך לירושלים. הם היו בדרך לירושלים. גדולי עולם הלכו, עשו עצרת בכותל, עשו שם תפילות. לא זוכר מי זה היה שם, מי זה היה שם שעמד ואמר, זהו, הם לא יגיעו. כולם פה רעדו במדינה, הם לא יגיעו. עשה שם תיקון גדול, לא זוכר מי זה היה, אמר, הם לא יגיעו. מה קרה? אתם יודעים מה קרה או לא? היו בדרך לפה, רבותיי. לא היה להם מים לשתות. צבא שלם של גרמנים. אין להם מים לשתות, אתם מבינים? היה שם צינורות שלפני זה היו מובילים מים, החליפו את הצינורות האלה והכנסו בפנים נפט. הם שתו נפט והלכו לעזאזל. אתם מבינים כאילו מה קרה פה? אתם קולטים על מה אני מדבר איתכם? מה? מי? איך? אתה חושב שאתה מבין הכל. אנחנו לא מבינים כלום. למה התינוק ההוא נהרג בשואה? ולמה המבוגר ראו? ולמה האדמו"ר ראו? יש מישהו שם למעלה שיודע בדיוק את כל החשבונות. הרבה פעמים יש לנו שאלות. בצדק. בצדק. אנחנו בני אדם, יש לנו שאלות. למה ולמה ולמה? אמר אדמור אחד, שאלו אותו, למה ארחת ימים? אני אגיד לכם את האמת? אתם שאלתם אותי למה? אני אענה לכם בלמה. אתם יודעים, יהודי תמיד עונה בשאלה. פעם שאלו יהודי אחד, למה את כל דבר ששואלים אתכם, אתם עונים בשאלה? אז הוא אמר, למה לא? למה? הכל למה? אז הוא אומר לו, למה? אז הוא אומר, אתם שואלים אותי למה, אני אענה לכם בלמה. אני אגיד לכם למה ארחתי ימים, כי אף פעם לא שאלתי את הקדוש ברוך הוא למה. כי מי ששואל למה, אומרים לו, בוא לפה, אני אסביר לך. אז אני לא שאלתי ולא לקחו אותי, נשארתי פה. למה? למה יאמרו הגויים? למה? יהודי לא אומר למה. אתה עשית? אני יהודי עשית. למה השם ציווה לעשות ככה? ולמה השם ציווה לעשות ככה? מה פתאום? מי אמר? בשביל מה צריך? למה צריך, אני יודע מה, להניח תפילין? מה זה עושה? ולמה צריך נענע על עולם? תלמד הנכון. למה אישה מחויבת לחסות ראשה? ולמה אישה צריכה ללכת בצניעות? ולמה? אם נלמד תורה, נבין הכל. אם נלמד תורה, נעשה גם מה שלא מבינים. כי נדע שאנחנו אף פעם לא מבינים. זאת חוקת התורה. היה צריך להיות כתוב, זאת חוקת הפרה. פרשת פרה אדומה. זאת חוקת התורה שהציבה השם. דבר בני ישראל, יקחו אליך פרה אדומה. פרה אדומה זה חוקת התורה, נו באמת. למה? ככה. אשרי העם שככה לא. פרשת פרה היא חוקת התורה. למה? כי זה מצווה שלא מבינים. גם אם תהיה הכי חכם בעולם כמו שלמה המלך, שלמה אמר, אמרתי איך קיימה ורחוקה ממני. למה אני מקיים? ככה. כי כך ציווני בוראי.
וזה מעיד על כל התורה כולה, שאם קיימתי מצוות פרה אדומה, אפילו שאני לא מבין, עכשיו זה מעיד שכל התורה כולה לא קיימתי כי אני מבין, אלא קיימתי כי אתה ציווית. יש מלא שאלות. למה זה תינוק נפטר בר מינן? בין 8 ימים, מה הוא עשה? זה בין 5 ימים. זה בין חודש, זה בין שנה, בר מינן, למה? מה אנחנו מבינים אחים שלנו? הטרם אדם תולד, אתה נולדת לפני אדם הראשון שראית את כל ההיסטוריה ואת כל הגלגולים שתבין מה קרה פה? לא. אז אנחנו לא מבינים כלום. מותר לנו לבכות, מותר לנו להצטער, 3 ימים לבכי, 7 ימים למספד, 30 יום לתספורת. אוקיי, בר מינן, שלא יבוא ולא יהיה. הייתה אישה אחת, הגמרא מספרת, בשכינותו של רבי מאיר בעל הנס. רבי מאיר בעל הנס. הייתה לו אישה בשכינותו גרה, מת לה בן אחד ובכתה, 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 ובכתה. אמר לה גברת, 3 ימים מבכת, בוכה יותר מדי. תיזהרי שהשם לא ייקח לך את הבן השני, אסור. המשיכה לבכות, מת לה בן השני. בכתה, בכתה, הלך לעוד בן. אמר הקדוש ברוך הוא 3 ימים לבכי, יותר לא. למה? אתם לא יותר רחמנים ממני. תרגע. יש לך אפשרות לבכות את הבן אדם. אבל זה רק על הפרידה. לבכות על האדם עצמו, מה אתה לא מאמין שיש המשך? הפוך, הילודים למות והמתים לחיות. עושהו הם עלים נוחות, עזבו אותנו להנחות. מה זה? מה, העולם נגמר? מה מי שמת? חבר'ה, תדעו, אף פעם לא מתים. אנשים לא מבינים את זה, לא מתים. אנשים בולבלים. להרבה אנשים זה יהיה דיכאון. שכאלה מתאבדים, רוצים לעזוב את העולם, לא מבינים לאן הם הולכים. זה היה רק ההקדמה. הם היו ביומן של הסרט. הם עכשיו נכנסים לסרט שם, הם רואים מי שמתאבד. מי שמתאבד. רבותיי, מי שיקרא בספרים, בחז"ל, מי שמתאבד אפילו בגיהנום רשעים צועקים, שלא תעיז להתקרב לפה רשע. אתם לא מבינים מה זה? אנשים שבר מינן, אוי ואבוי. מי שמתאבד חלקה בחוץ, אפילו לא ליד רשעים, הם צועקים שהם סובלים בגללו. שתבינו על מה מדובר, זה מטורף. אז שאלות תמיד יכולות להיות, אנחנו בני אדם, אבל אדם צריך לדעת, שאל אמונה ואין עוול צדיק וישר הוא. אתם יודעים, אני אומר לכם איזה דבר. חז"ל מספרים, כשבמסכת מנחות, כשמשה רבנו עלה למרום, מצאו לקדוש ברוך הוא שהיה קושר כתרים לאותיות. מה זה אומר? מה רבה? הקומץ רבה. במסכת מנחות. קושר כתרים לאותיות זה אומר, שכמו שאתם רואים בספר תורה יש אותיות ומעליהם יש כתרים. שעת נס גץ. שין, עין, תת, נון, זין, גימל, צדק, גם בדק חיה, בד, דלת, קוף, חת, יוד, ה, זה אותיות שיש עליהם כתרים. זה מתויג, למעלה, מה שאתם יודעים, תגים. אמר לו, ריבונו של עולם, עלה לו למעלה, שמה זה? לא צריך. אמר לו, לא צריך, אדם אחד יש לי, בסוף הדורות, ועקיבה בן יוסף שמו, ועתיד לדרוש על כל קוץ וקוץ, תילי תילים של הלכות. בעקיבא, נצטרך לדפוק את הראש שלנו בקיר 700 פעם, שהם מזכירים את השם שלו. בעקיבא, יכל להתיר את השרץ ב-150 טעמים. התורה אומרת שרץ טמא, תן לך 150 ראיות של שרץ טהור. מה אתם אומרים? יש מוח? אי אפשר לתפוס בשכל. רבי עקיבא, פחד. משה רבנו אומר, כשברוך הוא, טוב, תראה לי. אצל הקדוש ברוך הוא אין אחורה, קדימה, עתיד, עובר, הווה. מה שעתיד להיות ומה שהיה, הכל זה הווה. מי שמבין קצת יודע שבעולמות העליונים, ברוחניות, אין היעדר ברוחני. מי שלמד קצת יסודות מבין על מה אני מדבר. אין היעדר ברוחני. אז אומר הקדוש ברוך הוא למשה רבנו, טוב, אמר לו, ריבונו של עולם, תראה לי אותו. איך יראה לך אותו? עוד לא קיים. אין דבר כזה לא קיים. ברוחני אין היעדר. העתיד, העבר, הכל ביחד אותו דבר. אמר לו, כנס לישיבה שלו. משה רבנו נכנס לישיבה של רבי עקיבא. שזה אני מקדים את מה שאני מקדים. אנשים שאלו אותי, איפה משה רבנו ורבי עקיבא? אתה עושה צחוק? אין היעדר ברוחני. הוא נכנס והוא רואה את רבי עקיבא יושב, וישב משה בסוף 18 שורות. זאת אומרת, משה רבנו, כל גדולתו איפה יושב, כתוב דברים אלה שבסודות עליונים, אנחנו לא מבינים. שמע את רבי עקיבא, משה רבנו, ולא מבין מה הוא אומר. אתם שומעים, רבי עקיבא אומר שיעור, משה רבנו מבין את השיעור שלו. מה? משה רבנו, לא מבין שיעור של רבי עקיבא? חלשה דעתו. זה רבי עקיבא? זה בן גרים? אני משה רבנו, לא מבין מה הוא אומר? חלשה דעתו. אתם יודעים מה זה הרגשה הזאת? אז איזה משה רבנו אני? אני לא משה רבנו.
חזר לקדוש ברוך הוא, אמר לו, בנושא, מה זה? אני לא מבין כלום. אבל נרגע. פתאום שאלו את רבי עקיבא, מי אמר לך את הדבר הזה? אמר להם, דבר זה הלכה למשה מסיני הוא. שמע את זה משה, קרה דעתו. חזר לשם, אמר לו, מה זה? תקשיבו טוב רבותיי, אדם שבגיל 40 למד לקרוא. תראו לאן אדם יכול לנסוק. הראיתני תורתו. אמר לו, ריבונו של עולם, יש לך אדם כזה בעולם, ואתה נותן תורה על ידי? תן תורה על ידו. משה רבנו מבקש שמשה, שרבי עקיבא, הוא יהיה נותן התורה. אמר לו, שתוק! ככה עלה במחשבה לפני, אל תערב. טוב? גם זה דברים שצריך להבין. אמר לו, טוב, הראיתני תורתו, הראיני מיתתו. אם הוא כזה צדיק וכזה לומד תורה וכזה מלמד, בואו נראה איזה הלוויה, בטח, לפחות כמו הרב עובדיה, אם לא יותר, מיליונים, לא? איזה הלוויה הייתה ליעקב אבינו? אתם יודעים איזה הלוויה? שמע פרשת שבוע שעבר, מי שקרא, קצת רשי, אז הסתכל, ראה? ויבואו עד גורן העתד. הגיעו עם ההלוויה של יעקב גורן העתד. גורן העתד. שאו עד הגורן העתד? לא יודע. אומרים חזל גורן העתד, כל גורן מקיפים אותו עתדים. עתדים זה קוצים. אבל אומר רשי, יש עוד פירוש. גורן העתד מלמד שבאו מלכי מזרח ומערב לעשות מלחמה עם מלכי כנען. ובדרך איפה הם הגיעו? באו להיפגש למלחמה, כסה אחד השני, נעצרו. מה ראו? הלוויה גדולה. כל מצרים. כל מצרים. יוסף הקדר שלו שם אותו על המיטה של יעקב אבינו. זה המלך. עצרו את המלחמה, אין מלחמה, בזכות יעקב. כל המלאכים של מזרח ומערב הורידו את הכתרים, ושמו על המיטה של יעקב אבינו. תראו לכם מיטה של מת, כל המיטה מלאה כתרים. של כל מיני מלאכים. וזה קראו לזה גורן העתד. כמו שהגורן מקיפים אותו עתדים, כך מידתו של יעקב הייתה עטופה בכתרים. איזה הלוויה. הריתני תורתו, הריני מיטתו. בוא נראה. אמר לו תפדל. תשמעו, הוא מראה לו. מראה לו שלוקחים את רבי עקיבא, גויים, וסורקים את בשרו במסרקות של ברזל. לוקחים קלפן תפוחי אדמה, וגלחים אותו. בראש של העולם, זו תורה וזו שכרה. מה זה? מה זה תורה? אמר לו, שתוק. כך עלה במחשבה מלפניי. לא ברור. אומרים חז"ל שבשעה, תקשיבו טוב רבותיי, שבשעה שיצאו 10 הרוגי מלכות למות, צעקו מלאכי השרת, ריבונו של עולם, זו תורה וזו שכרה. רבי חנינא בן תרדיון. איך הרגו אותו? אמרה בעבודה זרה. עטפו אותו עם ספר תורה. לקחו את הספר תורה? נכון, הוא מגולגל? גלגלו את כל הספר תורה על הגוף שלו. שמו לו על, על הלב שלו ספוגים של צמר מלאים מים כדי שלא ימות מהר והדליקו אותו. בעיני, ספר תורה, שזה רבי חנינא בן תרדיון עצמו, שאי אפשר יותר מזה היה, וספר תורה עוד אחד עליו, ושורפים. אמר לו רבי חנינא בן תרדיון לקלצטונירי שלו. מה זה קלצטונירי? זה שמדליק את האש. אם אתה נוטל ספוגין של מים מעל ליבי, תול אותם, אני מביא אחי מי לחיי העולם הבא. גוי! אמר לו, כן? אני בא איתך. הוציא לו, קפץ לאש, יצא בת קול ואמרה רבי חנינא בן תרדיון וקלצטורי נירי שלא מזומנים ומוכנים חיי העולם הבא. יש קונה עולמו בשעה אחת. שאלו אותו תלמידיו, רבנו, מה אתה רואה? אמר להם, אני רואה ספר תורה, גבילים נשרפים ואותיות פורחות. כל האותיות מהספר עופות, עולות למעלה. תראו איך נפטר. רבי חוצפית התורגמן, זרקו אותו לכלבים עם הלשון שלו מלחכת באפר. זו תורה וזו שכרה. רבן שמעון בן גמליאל נהרג. איך הרגו אותם? שחטו אותם כמו פרים ואיילים. רבי ישמעאל כהן גדול, פשטו לו את האור מעל הפנים. היה יפה תואר ויפה מראה. הבת של הקיסר יימח שמה ויאבד זכרה. ראתה אותו, אמרה לו, אבא, איזה פנים יפות יש לו. אמר לו, מה את רוצה? זה דתי, נראה לך התקרב אלייך, הם אהבו לה. אמר לו, טוב, אני רוצה את הפנים שלו. אמר, אין בעיה. הפשיט לו את האור מעל הפנים שלו, שהוא חי.
ושמרו את קרקיפילו של רבי ישמעאל כהן גדול, היו שומרים אותו, כל שנה הם היו עושים עם זה חינגה, גמרא מספרת. מרכיבים, צולע, מרכיבים אחד, שמים לו על הפנים שלו את הקרקיפילו של כהן גדול, של רבי ישמעאל כהן גדול על הפנים שלו, ומרכיבים אחד למעלה על הגב שלו, אחד צולע למטה עם זה, מי זה צולע? זה כביכול יעקב אבינו שהוא צולע לירחוב עליו את עשיו, כאילו הוא רוכב עליו. אמרו להם, תשמעו, אפילו הם אומרים, היום עשיו רוכב על הגב של יעקב, וי לדן כד יקום דן, אוי ואבוי לזה שזה יקום. אפילו הם בפה שלהם אומרים את זה, היום הם עליהם, אבל שזה יקום, רחת עליהם. אבל תראו איזה רשעים, הצרחות של רבי ישמעאל עד השמיים. מה זה? מלכה שרת צורחים. בונו של עולם, זו תורה וזו שכרה. זה מלאכי שרת אלה. הם יכולים להגיד מילה לשרוף את כולם. מילה אחת הם שורפים את כל הקיסר ואת אמא שלו ואבא שלו. אבל הם לא עושים את זה. כי לפני זה הם בדקו, הם אמרו לי שמעאל כהן גדול, רבי שמעאל כהן גדול. מה היה הסיפור שם? מה היה הסיפור שם? זה קשור אלינו, ליוסף ואחיו. רק מצא לו איזה הילה, הקיסר, וקרא להם. אמר להם, תגידו לי, חכמים, לא מצאתי חכמים כמוך, אני רוצה לדון לפניכם. מה נאמר אצלכם בתורה על אדם שכי מצא איש, מוכר איש מאחד מבני ישראל והתעמר במחרו? אמרו לו, מות יומת. אמר להם, יפה, אז אתם פסקתם, צויין. אמר להם, תגידו לי, האחים שלכם שם, 10 שבטים, מכרו את יוסף. נה, נעשו להם כלום. תראו, אני לא מצאתי אף אחד במקומם שישלם. אתם במקומם. מה אנחנו קשורים, יא אבל? מה אתה רוצה מאיתנו? אמרו לו, טוב, תן לנו יומיים לבדוק את זה. מה יש לבדוק? קיסר מדבר איתכם לבדוק? מה תבדקו? הוא רוצה להרוג אתכם. תן לך, המשטרה אומרת לך, טוב, אני צריך אתך לכלא. אני אבדוק את זה עם אשתי, נחזור אליכם. מה תבדוק? מה זה? אתם יודעים מה זה נבדוק? אם זה נכון, טוב, אם לא, אנחנו שורפים אותך את כל הממלכה. שתי מילים, רבותיי, הם אומרים שם המפורש, שורפים את כל העיר. מעלימים אותו, לוקחים אותו לג'הנם. רבי יעקב אבו חצירה היו צדיקים, היו אומרים מילה, מביאים את הקיסר אליהם הביתה באמצע הלילה. הוא עם הפיג'מה, לא מבין מה הוא עושה שם. היו שומרים לו את העצמות. מי הם? לא רואים אף אחד. אתם יודעים, רבי יעקב אבו חצירה, אתם יודעים, אתם מדברים פה על תנאים, רבותיי, זה הורי מת, אומר לו, קום הולך הביתה. אמרו נבדוק, מה הם תבדקו? אמרו שמואל כהן גדול, תשמע, תזכיר שם המפורש, תעשה טיול שם למעלה, תבדוק מה העניינים. הזכיר רבי ישמעאל את השם בסילודין, ועשה עליית נשמה. עלה למעלה, מצאו מלאך על לבוש הבדים. מי זה לבוש הבדים? גבריאל המלאך. אבל תגיד לי, מה קורה? זה בסדר מה שהולך שם, המשוגע הזה, או שניקח אותו לעולם הבא, מה עושים איתו, הטומטם הזה? אמר להם, חבר'ה, קבלו את הדין באהבה. הקדוש ברוך הוא אמר, שמעתי מאחורי הפרגות, בזאת אתם מלכדים. אתם נבחרתם להיות במקום אחי יוסף. אין צדיקים כמוכם שיכולים להשלים את זה. אתם משלמים. תודה רבה. רבי ישמעאל חוזר. פנים שלו אדומות כמו אש. חוזר, אומר, חבר'ה, שתי בשורות יש לי. אחת טובה, אחת עוד יותר טובה. נו. אחת טובה, שזכינו להיות במקום השבטים הקדושים, יש לנו מעלה גדולה בשמיים. אחת עוד יותר טובה, כולנו מתים על קידוש השם. ככה? באו למלך? קיבלנו. תתחיל לעבוד. מי אתה רוצה שימות ראשון? תבחר. שואל תבחר, תקרב את שכם לחצר לך. שהוא היה מדבר איתם המלך והיה צועק עליהם. תעבדו עבודה זרה. תתשו את האלוהים שלכם. הנה, תראו, אתם לא רואים, הוא לא יכול לשמור עליכם ממני. מטומטם זה. אתם יודעים מה הם עונים לו? תגיד לי, אתה באמת חושב את עצמך למשהו? הרי אתה כמו דוב, או כמו אריה, או כמו כלב שוטה, או כמו נחש, או אפילו כמו וירוס קורונה. אולי כזה. הרי הרבה שלוחים למקום, אם רוצה להרוג אותנו, יכול לשלוח דוב אריה. אתה נבחרת להיות הדוב התורן. מה אתה עושה רעש? אם היינו רוצים, היינו יכולים להעלים אותך מהעולם, אותך, את אבא שלך, את כל הדורות. אז אתה חושב שאנחנו נבהלים ממה? אל תעשה רעש. והוא יום תעצבן! זה הכל הגאווה של הגוי הולכת, שיהודי מראה לו שהוא בכלל לא מפחד ממנו, זה הכי מציק לו. ורבותיי, יום אחד, כמדומני זה היה רבי ישמעאל, כמדומני, אני מצטער אם אני טועה, שואל אותו, רצה להרוג אותו ביום, רצה להרוג אותו ביום שישי. אמר לו, תגיד לי, אתה יכול לוותר לי, תהרוג אותי בשבת? לא, מה, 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 מה אתה עושה בשבת? אמר לו, תראה, יום שישי, אני צריך להניח תפילין, ויש לי כמה מצוות לעשות,
אז חבל. אתם שומעים רבותיי, מה מפריע לו? תגיד לי! הוא צועק עליו, אתם עוד מאמינים בשטויות האלה? אמרנו שטויות, אמא שלך היא הכלב, אבנה ללכלב. תפענו ווץ' ווץ' ווץ'ק, יא רשע. טיפש! זה החיים שלנו, אם אני לא מניח תפילין, כל יום אחד זה הפסד של נצח. מה אתה הורג אותי? תגיד לי, בסוף לא ימות הבן אדם, ימות גם בלעדיך וגם אתה תמות ואמא שלך תמות, כולם מתים בסוף. מה אתה מבלבל את המוח? תסתכלו רבותיי, באו מלאכי השרת ואמרו לקדוש ברוך הוא ריבונו של עולם, זו תורה וזו שכרה, שמעו טוב מה אומר המדרש. אמר להם הקדוש ברוך הוא למלאכי השרת, אם אשמע כל אחר אהפוך את כל העולם כולו למים. מה הוא אומר? שואל רבי לוי יצחק מברדיצ'ו ועליו השלום סודגן ועל כל ישראל, סנגורן של ישראל. הוא אומר, אני לא מבין, השם יתברך לא רוצה לענות, תגיד שתקו, לא רוצה לענות לכם, אל תשאלו שאלות, אני פה בעל הבית, שקט. מה הלשון הזאת אם אשמע כל אחר אהפוך את כל העולם למים, ונחזיר את העולם לתוהו ובוהו כביכול? מה זה? אומר רבי לוי יצחק, תשמעו תירוץ נפלא. אומר הרב, משל למה הדבר דומה? היה פעם מלך אחד, ששנים, שנים, שנים רבות היה נשוי ולא היה לו ילדים, וכולו צער, מלך, רוצה שיהיה לו יורש עצר, שיהיה לו ממשיך. וככה שנים שהוא מתפלל ומתחנן לקדוש ברוך הוא שיהיה לו ילד. בסוף נולד הוא ילד שהוא היה כבר מבוגר, בגיל 60. וואו, איזה שמחה. אבל מצד שני, שמחה, אבל מעולה קצת בעצב ותוגה. המלך אומר, הלוואי וירא בחופתו. אני כבר בן 60, מי יודע מתי התחתן זה, שלא יהיה לי בררן, ומי יודע שאני אחיה. אבל כל שנה שעוברת, המלך שמח. הנה, אני חי. אולי הוא עוד הספיק לחופתו. ועוד שנה, ועוד שנה, ועוד שנה. והילד כבר בן 16, 17, 18. המלך הזה אפילו שהיה גוי, אמר, בן 18 לחופה. אמר לו. הלך, חיפש איזה קלה, קלה כלולה, מצא. באמת הבן, אבא, בסדר. תחתן. וואה, המלך מענני. מה יותר מזה? זה החלום שלו. חיפש מישהו שיתפור לו חליפה כמו שצריך. זה לא כמו היום, דרך חנות כבגד מוכן. פעם היו חייטים. שאני הייתי ילד, חליפה מוכנה? אין דבר כזה. היה בבני ברק אחד, קראו לו שמשון, מי שהכיר אותו, בבני ברק ברבי עקיבא. היית בא אצלו, היית בא, לוקחים לך מידות. מודד לך את הידיים, מודד לך את הבטן, מודד לך את הגובה, מודד הכל. בא, תבוא שבועיים עוד פעם למידות. היית בא, איזה ארבע פעמים של חליפה מוכנה. ואתם חושבים, איזה חליפה עשו לי בבר מצווה? באתי לבר מצווה, לא ראו את הידיים שלי, חליפה עד פה. מה זה, אמא? אתה גודל. ככה זה היה פעם. אין דבר כזה. צריך לבוא של חליפה לפחות עד החתונה, אם לא עד שתמות. אחד משניים. מכנסיים גדולו, הכל גדול, אתה בא לחתוס. וזה ככה כולם יעני. זה הרגיל. נעליים דבשתי תמיד של אחי, אחי של אחי ושל אחי, חי, חי, ואחי, אחי, אחי. זה מה שאני קיבלתי את הנעליים, אחי, אחי עם חורים. כן, תופרים נעליים, היה סנדלר, אתם ראיתם סנדלר בזמן האחרון, איפה סנדלר. יש רק איזה אולי רוסי שעלה מרוסיה, מחפש ככה לתפור, נותנים לו מישהו, אני יודע מה. איפה יש סנדלרים היום? אז פעם כל רחוב היה כמה סנדלרים. אנשים היו שמים בעקבים של הנעליים, בשביל שלא יתקלקל להם העקב. שומרים על הנעליים שנים. שמים בעקב כזה פרסה, מברזל שהעקב לא יאכל. היו הולכים, היית שומע כמו סוסים. טק, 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 טק. כאילו... אתם לא מבינים איזה עולם אחר היה, אתם לא מבינים מה אני מדבר איתכם, עולם אחר לגמרי, הכל שומרים, הכל זה. היום אנשים זורקים בגדים חדשים. יש משנה בסכת בבא מציעא, משנה ראשונה. אלו מציאות שלא, משנה ראשונה. שניים אוחזין בטלית. מה זה טלית? לא טלית של שבת, בגד. זה אומר כולה שלי וזה אומר כולה שלי. תגידו לי, מתי בפעם האחרונה מצאתם בגד ברחוב ורבתם עם מישהו? אולי אם רצית לנגב את האוטו מאחורה, את השמשה, אולי רבת איתו שאתה צריך את זה לפניו. רבותיי, עולם אחר, עולם אחר, לגמרי, לגמרי, בכלל לא, לא קרב זה אל זה. זה, מי שנמצא היום במציאות של היום, יתקשה להאמין שהיו פעם. מה אני מדבר איתכם? מה אני מדבר איתכם? 40 שנה, אני מדבר כאילו, אתם חושבים שהיינו בן 700. מה אני מדבר? תראו לצלכם מה היה לפני 100 שנה. מה היה לפני 200 שנה, איזה עולם היה. אוקיי, אז המלך הזה צריך לתפור חליפה. אומר, אני רוצה את הטבע, אני רוצה את ה... אותו אחד שתופר חליפות, איך הוא נקרא, שכחתי, חיית הכי טוב בעולם. הביא לו חיית, זה חיית זה, קחו אותו, זה לא חיית, זה חיית זה. לך הביתה.
הביא את השני, הביא את השלישי, זה חיוון, זה חיה, זה מדרור, זה לא יודע לתפור, מאיפה הבאתם אותו? בקיצור, המלך משגע אותם, והשרים הולכים לצאת מדעתם. הלכו, הביאו אחד מסוף העולם, החיית הכי טוב בעולם, אמרו לאדוני המלך, אם זה לא, אם זה לא גואלך, אין אחר גואלך, זהו. אנחנו לא יודעים מה להגיד לך. טוב, תביאו נראה מזה. אמרו לו, זה הכי טוב בעולם. בא, הראה למלך עבודות, זהו זה, זה החיית. תביאו אותו. אמר לו, אדוני המלך, אני מבין שאני הכי טוב בעולם, אבל אתה יודע, אני גם לוקח מחיר בהתאם. קח כמה שאתה רוצה, אני מלך. מה, אתה מלא מכסף? חליפה, אני לוקח מחיר, $100,000. אמר לו, קח $100,000. אמר לו, אני רוצה אבל חוטים מזהב, שכל מטר חוץ זה $10,000. אמר לו, קיבל אותה. אני רוצה בד, שמטר ממנו עולה, $15,000. אמר לו, גם קיבלת. כפתורים מזהב, זה מה שאתה רוצה, הכל פה בסדר. תחיל לעבוד. לקח לו מידות, רואה המלך מטר ושייבה. כזה גמד, קצת שמן, מדד אותו, מדד לו את הקרס, רואה שתבח שמו לעד, מלוא כל הארץ כבודו, ברוך השם. נראה טוב. מדושן עונג, ברוך השם, מוכן טוב. הכין חליפה, והנה היום הגדול, אדוני המלך, למדוד, החליפה מוכנה. המלך, בואי נבוא. לבש את החליפה, כמעט מת. לא האמין שזה הוא. עמד ליד המראה, אמר, נראה לי זה הבן שלי. נראה לי אני אתחתן במקומו. תראה איזה יפה אני. אני לא מאמין, אני מחמיא לעצמי. תראה איזה יפה אני, משהו תורה. בואי נראה איזה חליפה! קרא לשרים, להראות הערים, העמים והשרים את יופיה. איך? וואי, אדוני המלך, אין דברים כאלה. כל הכבוד לחיית, כולם... אבל אתם יודעים, תמיד והתייצב גם השטן בתוכם, חייב לי משום שיהיה איזה קטרג באמצע. שר האוצר, אדוני, ליברמן. אדוני המלך. אדוני המלך, כן? חליפה יפה, כן. אבל טבח, אבל חיית, מכוער מאוד, גנב פו על הפרצוף שלו. צריך לערוף לו את הראש. ג'יבדי חיית נורמלי, אתה אומר, יאו, זה שוגע. למה ככה? גנב! איפה אתה רואה שהוא גנב? מה הוא עשה? אדוני המלך, זה גנב זה. אתה נתת לו $100,000 על החליפה על העבודה, שיבושם לו, אבל למה גם לגנוב? אמרנו, מה הוא גנב? אמר לו, אדוני המלך, הוא לקח בד $15,000. הוא לקח 4 מטר בד. 4 מטר בד, כמה זה? $60,000. אדוני המלך, אתה כולך מטר ושייבה. איפה עוד 3 מטר בד? הוא גנב עוד $45,000. כל השרים, וואלה, צודק. וגם חוט מזהב, שזה בתוך הבד, זה עוד כסף. בקיצור, עוד $100,000 בכיס. המלך מסתכל ימינה, מסתכל שמאלה. אתם יודעים, הוא רוצה לקרוא דעת קהל, מה השרים חושבים, הוא רואה את כולם. צודק, צודק. עכשיו המלך גם נדפק לו המוח. צודק. המלך מסתובב לחיית, אומר לו, אני מקווה שיש לך מה להגיד להגנתך, אה? והחיית מחייך. אמר לו, אתה יודע שיש לך זמן לחייך, אתה לא מבין שפה... פה אנחנו תולים כביסה, תולים אנשים כמו תולים כביסה. מה אתה מחייך? יש לך זמן חייך? מה אתה מחייך? אדוני המלך, אני מחייך כי זה מצחיק. אדוני המלך, אני רוצה לומר לך שהשרים שלך בן פורת יוסף אחד-אחד. חכמים גדולים. אבל מחילה מכבודכם, אינם מבינים במלאכת החייתית, חייתות ולו מאומה. בואו למה, תסביר את דבריך. אדוני המלך, תגיד לי, ממתי לבן אדם בגובה מטר עושים חליפה מבד מטר? הרי יש... יש בטן, רק הבטן שלך 1.5 מטר. יש רגליים, יש היקפים, יש בטנה, יש זה, יש פה, יש שם. מה? מטר, מה מטר? ואני ידעתי, ידעתי. שמרתי את כל החתיכות שחתכתי פה בשקית. וזה מה שנשאר. אבל אם לא תאמינו לי, אדוני המלך, לא תהיה לי ברירה אלא. פרום! מה זה? זה פורם. אני פותח לך את החליפה. אני חותך את כל החליפה, פותח את כל החוטים, אני אפרוס לך ואחבר את זה כמו פאזל, ואראה לך שכל 4 מטר פה, אבל תדע לך, חליפה אין. אני את המחיר שלי לוקח $1,000. גם אם יש חליפה, גם אין חליפה, אני עשיתי את העבודה, אתם רוצים שאני אפרום. אדוני, אני רוצה לפרום או לא? זה $1,000 הלך, ועכשיו עוד $1,000 ועוד זמן לעשות חליפה חדשה. מה אתה אומר? מה פתאום? אל תיקח לי בחליפה. זו חליפתי, תמורתי, כפרתי. מה כל הכסרים יחו כפרה עליי? לכו מפה. נהיה שקט. אומר רבי דוד ברדשוב, זה בדיוק ההסבר. באים הלכה, שרת אומרים שחוץ, זו תורה וזו שכרה.
מה לא גזוכו, תגיד, אתם נראה לכם פה איזה אחד, טירון? מה, אני סתם עושה דברים? אני צריך לפתוח את כל הגלובוס מבריאת העולם עד עכשיו, ולהראות לכם הכל. מה היה, מי גלגול של מי, מה גלגול של מה, כל אחד מה בא לתקן. אתם רוצים שיחזיר את העולם טוב ובואו להראות לכם או לא? לא, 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 לא. לא, ריבונו שלא, הכל בסדר. צריכים לדעת, רבותיי, אין אמונה ואין עוול צדיק וישר. הקדוש ברוך הוא נמצא איתנו בצרה, בגלות מצרים, בגלות של היום, בגלות היומיומית של כל אחד ואחד מאיתנו, בקשיים הפרטיים והכלליים של כולנו. אתה אף פעם לא לבד. יש מישהו שמסתכל עליך מבוקר ועד לילה, ומשגיח עליך, ושומר עליך, ומגן עליך, ואתה אפילו לא יודע. והגמרא אומרת, כמה לחלי גברה ולמרגיש דמרה סייעה. מילולית, כמה לא מרגיש האדם, ולא שם לב שאדונו מסייעו ושומר עליו. אתה לא שם לב. יכול להיות, רבותיי, שהיום אדם שיושב פה, או לא פה, היה צריך למות 4 פעמים. והשם הציל אותו, אפילו לא יודע. מה? אני? תרציני? בכלל לא יודע. הוא לא יודע. הקדוש ברוך הוא שומר עליך. כי מלאכה וצווה לך לשמוך בכל דרכיך. רבותיי, השם אוהב אותך, השם אוהב אותך, גברת, גברת, תדעי לך, השם רוצה אישה צנועה. הקדוש ברוך הוא אישה שיודעת לשמור על עצמה בצניעות, השם שומר עליה. זה קשה לאישה, ואני מבין אותה. אישה בטבעה רוצה להראות את יופיה. אבל תדעי לך, זה הסוד הגדול. מי ששומרת על הצניעות שלה, הקדוש ברוך הוא שומר לה על החיים שלה. תדעו לכם, אישה שהולכת בצניעות, אישה ששומרת על עצמה לא לגלות שערות ראשה, היא יולדת ברווח. הנדות שלה קלות בלי בעיות. אישה ששומרת על צניעות, יש לה, אין לה צרות בלידות. תדעו לכם, אני אומר לכם, זה בדוק מנוסה, זה חתום. אני חותם למי שרוצה. מי שתשמור על עצמה בצניעות, תראה ניסים ונפלאות בלידות שלה. דברים לא נתפסים בשכל אנוש. את שומרת על עצמך? השם שומר עליי. הוא יודע שקשה לך. הוא מבין את זה. מה אישה צריכה? להיות יפה למי? אני שואל. לאחרים או לבעלה? שאלה פשוטה. למי את רוצה להתפעל? שאחרים יראו שאת יפה? יש נשים בבית שלהם נראות כאילו הם נפלו ממטוס. ישר לתוך העגלה של הזבל. כולם בולגנת, נראית כמו אדם הראשון, קומטת. בחוץ, הזאת נעמי? זה היא? לא. איפה היא מתייפה? בשביל כל העולם. בעלה נמצא לידה, סכן. רואה גוש תבן הולך. פשוט לא להאמין. בשביל מי התחתן? בשביל לאחרים או לבעלך? אישה צריכה להיות יפה לבעלה, לא לאחרים. הגמרא מספרת, הייתה אישה אחת צדיקה, צדקת, צנועה מאוד, הייתה יפהפייה ביותר. יפהפייה ביותר. מי שהיה רואה אותה יכול למות. מרוב שהיא יפה, מי שמסתכל עליה כואב. כואב, אתם מה זה כואב לו? כואב לו הגוף. האישה הזאת כשהייתה יוצאת לרחוב, הייתה לוקחת גחלים, מורחת בידיים ומורחת על כל הפרצוף שלה, ומחערת את עצמה בכל מיני כיעור שבעולם שלא יסתכל על אף גבר. וכשהייתה באה לביתה, סוגרת דלתות ביתה ומתייפה בכל מיני פוי שבעולם. זו אישה. זו אישה יראת השם מתתלל. זו אישה הגיונית גם. בואי נראה. קראת את ברית עם מי? עם בעלך. למה צריכה לראות יפה לאחרים? אישה שמתייפה לבעלה מטבע הדברים, זה יוצר כימיה, זה יוצר אהבה. אישה שנראית מכוערת ליד בעלה, אתה חושב שבעל לא מרגיש את זה? תראו כמה בעלים אומרים לי? כמה בעלים פגשתי? הרב, מה זה? בבית היא נראית כמו, לא יודע מה, יוצאת החוצה. מה זה? בשביל מה התחתנתי? שתלך תראה את עצמה לאחרים? הולכת לעבודה, אתה לא מאמין איך היא נראית. בבית נראית, למה ככה? הלו, גברת. להיות הוגן זה מינימום של בן אדם. אני לא מדבר עכשיו על אלוקות אפילו, מינימום של בן אדם. התחתנתי עם בעלך, קראתי תיתו ברית, לא עם אנשים ברחוב. את לא מחפש למסוך תשומת לב של אחרים ולהחתיא אותם שאת אש את איש. אף אחד לא מבין, רבותיי, בגולגולת הקטנה שלו. כמה שתנסה לדמיין מה החומר האיסור של אש את איש. כמה הדבר הזה נורא. אנשים, לצערנו, רבותיי, אתם לא יודעים כמה ישבו איתי במשרד וסיפרו לי שנפלו עם אישה נשואה. אין לכם מושג. מדבר לכם אנשים עם כיפות. מדבר לכם אנשים שאתה רואה אותו, אתה חושב קודש קודשים, ואתה לא מבין איפה הוא נפל. למה? כי הוא לא שמע, והיא לא שמרה.
היי רבותיי, אישה ששומרת על צניעות, זה אישה שהשם אוהב אותה, התפילות שלה מתקבלות, ותדעו לכם רבותיי, אישה להיות צדיקה הרבה יותר קל להיות מגבר. יודעים למה? היא לא צריכה בשביל להיות צדיקה ללמוד תורה, ואישה ששומרת על צניעות טוב ועל שבת, רבותיי, הפה שלה יכול להיות קודש קודשים, תפילות שלה פילי פלאות. אנחנו לא עושים טובה לאף אחד, השם ציווה אותנו שיהיה לנו תורה, כדי שלא נהיה שמסכנים איתה, שנהיה הכי מאושרים עלי אדמות. אישה צנועה זה אישה מאושרת. מטבע הדברים, אישה לא צנועה זה אישה שמקבצת נדבות. אתה יכול להסתכל עליי בבקשה? תסתכל עליי. לא, נו, בבקשה, אתה יכול גם אתה להסתכל עליי. איך אני נראה? למשוך תשומת לב זה חולי. אדם בריא בנפשו לא מחפש שאף אחד יגיד לי שאני בסדר. איך אני? בסדר. צריך אישור מכולם. כל פקידי השומה יחתמו לו. איך הביתה? מי צריך לראות אותך? תראו איך אני הולך. בדרך כלל פזור. אכפת לי איך אני נראה. כל הזמן אותו חליפה, אותו חולצה לבנה, חסיים שחורות. לא מחפש לקנות, לא טומי המפגר, ולא אני יודע מה, כל השטויות האלה. איזה שמות יש להם, ואנשים שלמים הון עתק על דברים טיפשים, על מה אתה חי, על מה אתה חי. זה, למצוא חן בעיני אנשים שיגידו איזה גבר, שיגידו לך וואו איזה פצצה. בשמיים באמת הפצצה הזאת מתפוצצת בסוף. את לא רוצה להתפוצץ. מה העניין? אני לא מבין, מה הקשקוש הזה? לגרום לאנשים לגרום לגברים לרגשות ולשבור להם את הלב ולגרום לו ללכת הביתה, הוא ראה אותך ואחרי זה הוא לא בא לו על אשתו, את הרסת בתים, גם בלי ששמת לב. אפילו שאם הוא ידבר איתך אולי לא תעני לו, כי באמת את מצד אחד מפחדת כי את רוצה להיות עם בעלך, מצד שני גם, מה עשית? ריסקת את הבן אדם, הוא הולך הביתה, אומר, בואי נה, תראה איזה אישה, תראה איך אשתי נראית, פאנו וודשה, זה אישה זה, תראה איך היא נראית, בשביל מה? למה עשית את זה? למה? מה זה נתן? כל אחד מאיתנו צריך להבין ולדעת, רבותיי, הקדוש ברוך הוא נתן לנו חיים טובים ומאושרים בתורה, כדי שנהיה מאושרים עם התורה. ולכן, רבותיי, זו העבודה שלנו. בזכות נשים צדקניות נגלו אבותינו במצרים. הן אותם נשים שידעו לעודד את הבעלים בשיא הגלות, בתוקף הגלות. לא להישבר מהגלות, והיו מביאות כל שנה שישה בקרס אחת בתוך תופת של עבדות מטורפת. רבותיי, אני שואל אתכם שאלה, היום בלי עבדות, לא יקחו לך את הילד, זרקו למים, לא שימו לך ילד בתוך הבלוקים, אין את זה, נכון? עוד לא, עוד אין, לא יודע, בינתיים אין, בינתיים אין, לא יודע מה יהיה בהמשך, אבל בינתיים אין. היום, עם המודרניזציה ועם כל ההתקדמות, קדמה ואיזה חיים יפים יש היום לכאורה עם כל השכלולים והטכנולוגיה, מקלחת, מים חמים, מים קרים, פעם, שירותים. הגמרא אומרת מי שיש לו שירותים ליד שולחנו נקרא עשיר. איזה הוא עשיר? שיש לו בית הכיסא ליד שולחנו. מה? פעם בשביל ללכת לשירותים אתה הולך עד אמצע השדה. קמת בלילה, פתאום לוחץ לך, אתה הולך לשדה, אתה לא יכול לשבת, אתה שומע? אתה יכול לשבת? תשאל אותך שאלה, יצא לך משהו? הנשמה שלך תצא לפני שיצא. מה? איך אפשר? אתם מבינים? היום אתה נכנס, פותח את הדלת, מדליק את האור, מדליק חימום גם המשוגע הזה. יש כאלה מדליקים טלוויזיה, יושב שם, שוכח שבכלל לא בשירותים המעבול הזה. מה היה דברים כאלה? תגידו לי. אתם יודעים באיזה עולם היה פעם? יש לכם מושג, אני מדבר אתכם, מה היה אז? איזה פשטות, מטורף. מה? מה היה שם? תספרו לי אתם. יש לו בית הכיסא ליד שולחנו, זה נקרא עשיר, אתם מבינים? זה העשירים של פעם. יש לך הכל, אני שואל אותך שאלה עם כל התקדמה היום. אתה מוכן כל שנה להביא שש ילדים? כל שנה. לא, בלי הפסקות. הרב, אשתי קשה לה, אין קשה. רבותיי, נשים במצרים כל שנה. הם לא, 9 חודשים, עוד 6. 10 שנים, אתה מזכיר בניין. 60 ילד. 15 שנה, יש לך קריה. פרטית. אתם מבינים על מה אני מדבר אתכם? משה, דוד. מי זה דוד? אתה. אתה בטוח שאתה דוד? חשבתי שאתה משה, הוא מתבלבל בילדים. 60 ילדים! 90 ילדים! אתם חושבים על זה? 6 בגיל שנה, 6 בגיל שנתיים, 6 בגיל 3, 6 בגיל... אבא, הורב איתי, יבואו לקחני, איך הוא כולכם? הם לא עושים חשבון, אתם מבינים על זה? תורף. היום אנשים מביאים 2 ילדים. הרב, אני מתה. מתה. מה את מתה? מי שנולד לו תאומים צריך לנחם אותו. שלישייה? אם מלא. שלישייה? האדם נולד לו רביעייה. היה פעם מישהו בא לבית חולים, ישבו שם בחוץ, חיכו לרופא. אחד יוצא, אומר, אדוני הולך לשלישייה. אומר, וואי, איזה פלא, אני גבר בגבעת השלושה.
הרופא אומר, לא, אני שלא אותך רביעי, אמר, וואי, אני אומר לך, אני גר בקריית ארבע, לא להאמין. פתאום הרופא יוצא, רואה אחד בורח, אומר לו, מה אתה בורח? אומר לו, אני גר במאה שערים. שלא תגיד, אולי לי איזה מאה, נבוא עם קרון עכשיו. אתם מבינים על מה מדובר? נו באמת. אם אנחנו נעצור לחשוב, נראה שהעולם הזה, רבותיי, מסודר היטב, הדק היטב, יש בעל הבית. מי שהולך עם השם, רק מצליח. יהיה רצון שנזכה בקרוב לגאולה אמיתית ושלמה. אמן, כן יהי רצון.